אנחנו קוראים כל יום בתחילת התפילה את פרשת העקדה. מי שישים לב, כל פרשת העקדה היא בכפילות. כי ברך אברכך, והרבה הרבה את זרעך, אברהם אברהם. המלאך מדבר איתו פעמיים, פעם ראשונה, אחר כך פונה אליו מלאך השם שנית מן השמיים. את בנך, את יחידך, למה הכל בכפילות? אז בדרך כלל ברכה מטבעה היא בכפילות. ב' כפול 2, ר' 200, כ' 20. אבל גם זה צריך שאלה, למה זה? והתשובה היא, כי ברכה היא, יש דבר שנראה בעולם הזה, וזה דבר מאוד חשוב, ויש לו את הברכה בשורש, בעולם העליון. משם מתחילה הברכה. כל ברכה שאתה רואה בעולם הזה, יורד גשם בעולם הזה, זה לא מתחיל מהעננים שמתגבשים לטיפות. זה מתחיל מהברכה האלוקית שהיא מתגבשת בעולם הזה ומה שאתה רואה. כשאתה רואה את עם ישראל מנצח, אז זה לא רק פה, זה הקדוש ברוך הוא יפקוד על צבא מרום במרום, ועל האדמה באדמה. אז גם פה כל הברכות שאנחנו רואים שמתקיימות מברכת אברהם, הן מהשורש העליון הכי גבוה שיש. משם זה מתחיל וזה מתגלה פה. סולם מוצב ארצה וראשו מגיע שמה. יהי רצון נזכה לכל הברכות האלה בחוש במהרה בימינו אמן.